שלום וברכה ציבור יקר. תמיד אנחנו מחפשים ומחזרים לשמוע דברים מפי הצדיקים, איך אבותינו נהגו. אתם הולכים לשמוע דבר, נמצא איתנו כאן אביאל, אבריאל בן דור, אבל למשפחת בלחש, השם רבי שלמה. רבי שלמה בלחש, כן. אנחנו נשמע את המעשה מכלי ראשון, לא כלי שני, לא כלי שלישי, בכבוד. שלום, שלום כבוד הרב, קודם כל אשריך שאתה מאדיר תורה וחכמיה של חכמי יהדות מרוקו, דבר חשוב מאוד. וכן, אנחנו נספר שני דברים מאוד קצרים. קודם כל הזכיר רבי שלמה בלחש, אחד מחכמי מרוקו הגדולים בעיר אוריקה, ליד מרקש בעיר במרוקו. אז אנחנו מהמשפחה של הצדיק, אבא הוא הנין של הצדיק, משורש מדורי דורות, רבי שלמה בלחש הגדול. ברוך השם, אנחנו, יש הרבה סיפורים ומעשים, בהזדמנות אחרת כבוד הרב אנחנו נעריך ונדבר. הסבא, איפה הגיע? הסבא שלי הוא שלמה בלחן, שהוא הנכד של הצדיק. הוא נולד במרקש, וכל המשפחה בעצם גדלה במרקש. כי אוריקה זה ממש ליד מרקש, זה ממש משהו כמו 7-8 קילומטר במרקש. וגם על רבי שלמה בלחן שיש הרבה הרבה סיפורים ומעשיות. למה בלחן? כי במקור, כמו משפחת אבו חצירה שהם אלבז, אז רבי שלמה בלחן שגם הוא עבר איזשהו גלגול במשפחה. המשפחה המקורית זה על אשכר. הוא היה לו שלושה אחים, רבי דוד אלשכר, רבי חיים אלשכר, רבי שלמה אלשכר, והם בכלל ממזרח אירופה. הם התגלגלו לישראל, והם היו כמו הרבה חכמי מרוקו, שדרים, שליחי דרבנן. אז הוא גם כן ככה התגלגל. בר פלוקטה שלו זה רבי עמרן בן דיוואן, שלא מזמן הייתה גם ההילולה שלו. אז הם היו ברי פלוקטה, וסיפור מאוד ארוך. בקיצור, הוא עבר להתגורר כשדר במרקש, ומשם קצת ידרים, רוצה לחכים ידרים, ידרים עוד קצת דרומה, והגיע למקום מושבו, מקום קבורתו, היום אוריקה. ולכן יש הרבה סיפורים. הסיפור הידוע זה הכינוי במרוקו, חכמי מרוקו נהגו לתת להם כינויים. למשל, רבי אברהם מול נס, בעל הנס. או רבי חייל חדר, שזה ירוק. למה? כי יש לידו עץ שתמיד הוא ירוק, ולמרות שזה... וכל מיני סיפורים, כינויים שהיו נותנים, גם אבו חצירא למעשה, זה כינוי, זה לא שם משפחתו. אז גם רבי שלמה בלחן שנתנו לו כינוי, רבי שלמה בעל הנחש, אחד מהסיפורים הידועים שהוא הציל את בן המלך שהוקש על ידי הנחש, וכל הרופאים ממש נתנו לו דין אחת של מוות. וכידוע במרוקו יש שושלת של מוחמד וחסן, מוחמד וחסן. אז היה חשש שתיקטע שושלת המלוכה, והוא בקיצור הציל את המלך, נעשתה חגיגה מאוד גדולה, והמלך נשבע שמקום קבורתו של רבי שלום, של רבי שלמה בלחש, לא יגעו בו. ואחד, אגב, יש צווי מלוכה, אתה לא יודע אם הרב יודע, אבל המלך, יש צו מלוכה על כמה הקברים במרוקו שאסור לגעת בהם, אסור לעלות את עצמותם, אסור לגעת בהם, היו ניסיונות לעלות. סבא הוא אחד מהקברים האלה, שהמלך נתן שם את צו המלוכה. אז זכות הצדיקים, בשלמה בלחן, אחד מהצדיקים הגדולים.